פרק כף דלת. וירא בלעם כי טוב בעיני אדוני לברך את ישראל, ולא הלך כפעם בפעם לקראת נחשים, וישת אל המדבר פניו. וישא בלעם את עיניו, וירא את ישראל שוכן לשבטיו, ותהי עליו רוח אלוהים. וישא משלו ויאמר, נאום בלעם בנו ועור, ונאום הגבר שתום העין, נאום שומע אמראל, אשר מחזה שדי יחזה, נופל וגלוי עיניים. מה טובו אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל, כנחלים ניטאיו, כגמנות עלי נהר, כאהלים נטע אדוני, כארזים עלי מים. ייזל מים מדוליו, וזרעו במים רבים, וירום מאגד מלכו, ותנשא מלכותו. אל מוציאו ממצרים, כתועפות ראם לו, יאכל גויים צריו, ועצמותיהם יגרם, וחיציו ימחץ. קרע שכב כארי, וכלבי מי יקמנו, מברכך ברוך, ועורריך ארור. וייחר אף בלק אל בלעם, ויספוק את כפיו, ויומר בלק אל בלעם, לקוב אויבי קראתיך, והנה ברכת ברך זה שלוש פעמים, ועתה ברך לך אל מקומך, אמרתי כבד אכבדך, והנה מנעך אדוני מכבוד. ויומר בלעם אל בלק, הלא גם אל מלאכיך אשר שלחת אלי דיברתי לאמור, אם ייתן לי בלק מלוא ותוך כסף וזהב, לא אוכל לעבור את פי אדוני לעשות טובה או רעה מליבי, אשר ידבר אדוני אותו אדבר. ועתה הנני הולך לעמי, לך יעצך אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. וישא משלו ויאמר, נאום בלעם בנו ועור, ונאום הגבר שתום העין, נאום שומע אמראל ויודע דעת עליון, מחזה שדי יחזה, נופל וגלוי עיניים. אראנו ולא עתה, אשורנו ולא קרוב, דרך כוכב מיעקב, וקם שבט מישראל, ומחץ פעתי מואב, וקרקר כל בני שת. והיה אדום ירשה, והיה ירשה שעיר אויביו, וישראל עושה חיל. וירד מיעקב, והאביד שריד מעיר, וירא את עמלק, ויישא משלו ויאמר, ראשית גויים עמלק, ואחריתו עדי עובד. וירא את הקני, ויישא משלו ויאמר, איתן מושבך, ושים בסלע קניך, כי אם יהיה לבער קין, עד מה אשור תשבקה. ויישא משלו ויאמר, אוי, מי יחיה משומו אל, וצים מיד קיטים, ועינו אשור ועינו עבר, וגם הוא עדי עובד. ויקום בלעם, וילך וישוב למקומו, וגם בלק הלך לדרכו.